היי בנות, ותודה שחזרתן לעוד סרטון שלי. קולקציית צבעים של ג'לים חדשה הגיעה אליי, וכמובן שאני באיחור, כי עוד קולקציה הגיעה, ולכן חשבתי לרכז את כולם יחד בסרטון אחד. יש כאן צבעים מדהימים לחורף, לסתיו, לאביב שמגיע אלינו, ואפילו לקיץ. הכל כל כך צבעוני ויפה. הצבעים אטומים, עשירים ומגוונים. מדי פעם העליתי אצלי באינסטגרם צבעים שכל כך אהבתי, כולל עבודות שבהן היו הרבה מהצבעים החדשים. אז מוכנות? בואו נתחיל ולא נבזבז עוד זמן, כי הקולקציה מאוד מאוד גדולה. אז אני מתחילה עם הצבע הסגול, גוון חציל כהה, דרמטי. אין ספק שזה צבע סתווי, חורפי מושלם. הצבע השני הוא גם צבע סגול, אבל כמו שאתן יכולות לראות, ההבדלים בין השניים, שאחד יותר כהה, יותר חציל, והשני יותר בהיר. מי שרוצה יותר צבע סגול חציל, אין ספק שזה הגוון הראשון. ארל גריי זה סוג של אפור עם תת גוון חום. הוא מתאים מאוד לסתיו לחורף. הוא צבע באמת מיוחד ונדיר. לא רואים הרבה צבעים כאלו. בשילוב עם זהב, אני יכולה להגיד לכם שזה סופר מיוחד. טוב, אי אפשר בלי גוון בורדו לחורף. צבע ממש יפה, הוא צבע עשיר ומלא בחיים. טוב, עם הצבע הכתום, איתו מתחילים את הקיץ. אתן חייבות לראות איזה גוון מהמם. פשוט יפה לפתוח איתו את הקיץ. לציפורן קצרה זה פשוט מושלם. סיריסלי שי, תראו איזה שם נתנו לגוון הזה. ממש ככה, ממש מתאים לו. יש בו מעט פנינה עם גוון ניוד בייבי ורוד עדין. אגב, הג'ל תחרה בגוון ורוד בייבי פשוט מושלם איתו. צבע שהוא בין תכלת לטורקיז, בין לבן, צבע מושלם לקיץ. טוב, אתן מוכנות לגוון הזה? גוון מדהים, גוון אייס, פשוט מושלם. אין בו נצנצים, אין בו גליטרים, גוון כסוף, רק השימר שלו כל כך נוצץ על הציפורן, הוא מושלם לסתיו ולחורף. תראו את המרקם שלו כשאני מעבירה בו מכחול, פשוט
כיף להניח אותו על הציפורן. מריחה ראשונה הוא כבר מקבל גוון אטום ומדהים. והגוון הזה, גוון אורס. טוב, אתן יודעות כמה אני מכורה לנצנצים ולגליטרים. אין, הם החיים בציפורניים. הגוון הזה הוא קריסטלי, אין לי מילה אחרת. אין בו צבע, רק גליטרים שיש בו בלינגים קטנים של צבעים. זאת אומרת, אם תמרחו אותו על לק ג'ל, בגוון ורוד, בגוון חום, בגוון שחור, הוא משתנה. הוא יפה כל כך על צבעים, והוא גם יפה על ציפור נקייה, שתי שכבות, פשוט קריסטלי מדהים. הגוון הזה זה גוון שאין לי בקולקציה, זאת אומרת יש לי גוונים של רוז גולד ויש לי גוונים של זהב, אבל כשהרוז גולד פוגש את הזהב, איזה שילוב מנצח. יש פה חצי חצי, גליטרים בגוונים של זהב וגליטרים בגוון של רוז גולד, והשילוב בין שניהם פשוט הורס. גוון שמפניה עם נצנצים צבעוניים בטורקיז, בירוק, בכתום, בזהב. אפשר לשלב אותו עם צבעים או לבד על הציפורן. בכל מקרה, תראו איזה גוון מהמם. עוד גוון יהודי חדש מצטרף לקולקציה, הוא תמיד מתקבל אצלי בברכה, כי תמיד הוא הולך, לקוחות תמיד אוהבות ניוד, לא משנה מתי, בחורף, בקיץ, בסתיו, באביב. לבן פנינה, כל כך נקי ומלאכי על הציפורן. תראו איזה גוון יפה, תראו את המרקם שלו. צבע ורוד עם תת גוון אדום, צבע בהיר ויפה בטירוף לקיץ. גוון ורוד בלי שימר, בלי נצנצים, צבע מאוד מיוחד. איך אני קופצת מחורף לקיץ ומקיץ לחורף? זה בגלל שפספסתי ולא העליתי את הסרטון בזמן. גוון אפור הוא חורפי, הוא כהה. יש לי הרבה גוונים של אפור, אבל לא כהה כזה. בשילוב עם כסוף אפשר לעשות עבודה מהממת איתו. גוון חום, שוקולד. עוד גוון חום שמתווסף לקולקציה.
הגוון הירוק הכי יפה שיש לי. גוון כל כך כל כך יפה. אגב, העליתי כמה עבודות איתו לאינסטגרם. גוון אדום, יותר קיצי, הוא חם, הוא זוהר, עם תת גוון זהב. באור אפשר לראות נצנצים עדינים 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 בזהב. יש בו גם שימר. גוון כל כך כל כך עשיר ויפה לפתוח איתו את הקיץ. הגוון הזה הוא גם גוון שימר, הוא גוון סגול עם תת גוון ורוד. גוון ורוד מרקר עדין. הוא לא זוהר כמו מרקר, אבל הוא מאוד מאוד בהיר. ורוד בהיר מהמם. הגוון אחריו, שניהם ביחד, זה שילוב מנצח. זה הגוון, גוון בוקה. גוון של גליטרים בגוונים של מט וזוהרים, שנותנים הרגשה כשמורחים את זה על הציפורן כמו איזה בוקה של פרחים. הוא גם נקרא ככה, בוקה די. גוון פשוט יפה. הם מאוד מאוד רוסים בגוונים של ורוד בייבי, ורוד זוהר, ורוד מט. ממש הרגשה של בוקה של פרחים. גם פה העליתי את זה לאינסטגרם, החברה הוציאה את שני הגוונים האלו לוולנטיין די. וכמו תמיד, הכנתי לכם סוואצ'ים של כל הצבעים שראיתם. אם אהבתם את הסרטון, אשמח אם תפרגנו לו בלייק. אתם מוזמנות לעקוב אחריי גם באינסטגרם, שם אני משתפת בעיקר בסטורי, הרבה יותר מהר מהיוטיוב, ומיד כשאני מקבלת מוצרים וחומרים חדשים. אז תודה שצפיתן, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.